יכול לשגע את בן אדם הרבה בחיים שלו. מי שלא יתבונן בו יכול לצלול למצולו, צללו כעופרת במים אדירים. הרבה פעמים אדם מנסה במקום להיות חכם, איזה הוא חכם? הרואה את הנולד. החכם לפני שעושה צעד מתבונן, מה התוצאות של הצעד הזה שאני עומד לעשות, המעשה הזה שאני עושה, מה יצא ממנו, מה אני ארוויח, אבל לא לסגור את העיניים גם מה אני הולך להפסיד. מה אני יכול להפסיד? איזה תוצאה יכולה להיות מהמעשה הזה לכל הכיוונים? לא לסגור עיניים ונשחק אותה כאילו איזה אהבל, כאילו אתה לא רואה, בגלל שאתה מסונבר מאיזה משהו שראית בעסקה הזאת. הלו, תראה את כל הכיוונים. תראה את הטוב, מצידי תגדיל אותו, תסתכל עליו, הכל בסדר. אבל תסתכל גם על הצד השני. אל תעלי מים, ואל תמרח, ואל תגיד, לא נורא, אני אסתדר עם זה. אחים יקרים, יש להפסיד ויש הרבה מה להפסיד. ולפעמים שאדם לא שוקל את הדברים שלו, לא מחלקל דבריו במשפט, לא עושה ממש על כן יאמרו המושלים בואו חשבון, המושלים ברוחם, בואו נעשה חשבון, הפסד מצווה כנגד שכרה ושכר עבירה כנגד הפסדה. נכון, יש שכר בעבירה, בסדר, מבינים, אבל תחשב, הפסד מצווה כנגד שכר עבירה, יש שכר עבירה, אין אפס, יש ענה, אף אחד יכול להתעלם. מי שיבוא יגיד, מה אתה הולך, לא נהנים שם, אל תבלבל את המוח, אל תשקר, כן נהנים, יש עבירה, יש דבר כזה, אבל כמה אתה נהנה מעבירה? מה נשאר ממנה? מה אתה הולך להיענש כנגד זה? עכשיו תעשה חשבון. אתה יודע שעכשיו, כמו שכותב הרמח"ל, אתה יודע שעכשיו אתה תלך ליהנות, ואחרי שאתה מסיים ליהנות יגרס השופט בחצת שינה, ואתה הולך להיכנס על זה לכלא 15 שנה. שתהיה הנאה הכי גדולה, אתה תעשה את זה או לא? אני שואל אותך שאלה. בחיים לא. אתה יודע למה? כי אתה יודע מה התוצאה. איזו חכם הרואה את הנולד. תתבונן מה הולך להיות, מה הולכת להיות התוצאה של המעשה שלך. אתה לא יכול להיות עיוור, לעצום עיניים ולהגיד אני לא רואה. אתה לא יכול להיות בת יענה לטמון את הראש בחול ולהגיד לא ראיתי. איזו חכם הרואה את הנולד, הוא מתבונן בדברים והוא עוקב אחריהם עד לפרט האחרון. הוא לא מחזיר אפילו פרט אחד, ואם חיסר אחד מכל סמניה, אני לא רוצה להמשיך. להתבונן. התבוננות. רבותיי, אם בני דור המבול היו מתבוננים, לא היה מבול. אני רוצה לתת לכם קצת היסטוריה. אם דור הפלגה היו מתבוננים, לא היה החורבן שהם קיבלו שם עם המגדל שלהם. אם סדום ועמורה, דור אנוש, היו מתקנים, לא היה להם את השיטפון. אם סדום ועמורה היו מסתכלים ומתבוננים, לא היו מגיעים. פרשה קודמת, רש"י אומר במפורש, למה נסמכה פרשת מרגלים לפרשת מרים? מרים, קרה מה שקרה איתה, היא דיברה על אח שלה, ותראה מה קרה לה. והרשעים האלה המרגלים ראו ולא לקחו מוסר. רש"י אומר, מי שלא מתבונן הוא נקרא רשע. רבותיי, רשע זה לא רק כלפי אחרים, אתה גם רשע כלפי עצמך. אתה מקלקל את עצמך, אתה רשע אל עצמך, יש אחד עושה רע לאחר, יש אחד מתאבד, הוא גם רשע. המתאבד הוא רשע, ורשע גדול מאוד. כתוב בחז"ל שמי שמתאבד, שולח יד בנפשו, אסור לעשות עליו קדיש, אסור לשבת עליו שבעה, קוברים אותו, אפילו לא קוברים אותו באזור קרוב לאנשים ששומרי תורה ומצוות, ובשמיים כתוב בחז"ל שכשהוא מגיע לגיהנום, הרשעים צועקים, תזרקו אותו מפה, אין לו רשות להיכנס לפה לרשע הזה. הרשעים מפחדים ממנו. פשיעה בעצמך היא לא פחות מאחרים, אם לא יותר. לפעמים אדם אומר, מה אני עושה את זה לעצמי? וזה כן מותר? מה אכפת לך ממני? וזה כן מותר? אחד הולך, זורק את עצמו לים, הולך טובע, אתה בא להציל אותו, עזוב אותי, אני רוצה למות. אני אתן לך למות? זה פשיעה. להתבונן, סוף מעשה במחשבה, הילה. רבותיי, לראות את כל האופציות, כל מה שאתה עושה בחיים שלך, בין אם זה דברי תורה, דברים שנוגעים לרוחניות, גשמיות, אני לפעמים מדבר עם אנשים, אני יכול להשתגע. אני יושב מהצד, ואני מבין עד כמה אני לא בסדר. אני דרכו רואה אותי. מה אני מתכוון? הוא נותן לך פתרונות של דברים שהוא הולך לעשות. אתה מסתכל על הצד, אתה אומר, תגיד לי, הוא משוגע? הבן אדם הזה נורמלי? תגיד לי, אתה מבין את התוצאות של המעשים שלך? אני אספר לכם עוד פעם מה היה פעם. פעם ישבתי פה עם מישהו אחד, ברוך השם, היו בעל תשובה גדול, חזר פה בתשובה. הבן אדם הזה היה מטורף על כל הראש.
היה, אנשים היו פחדים ממנו פחד מוות. ובאמת היה סיבה ממה לפחד ממנו. קילר, אתם יודעים מה זה קילר? מטורף על כל המוח. יום אחד הוא בא אליי, והוא שואל את הרב שאלה, תקשיבו טוב, מה הוא אומר לי? הוא יושב איתי פה בחוץ אחרי השיעור יום חמישי. הוא אומר, הרב, אני החלטתי. וואה, החלטת? מה החלטת? מה אתה רוצה, קבלת על עצמך גרביונים? מה קיבלת? כיסוי ראש? מה החלטת? הוא אומר, אני החלטתי, אני חייב לשמור על כבוד המשפחה, על כבוד ההורים שלי. אשתי פגעה בהורים שלי היום, אני הולך היום בלילה, הוא אומר לשחוט, הוא הולך לשחוט את אשתו, וכשהוא אומר, הוא ברוך אומר ועושה, הוא לא מדבר. מדבר אתכם על אחד שהוא אומר, הוא רג. אני הולך לשחוט אותה, ואת הילדים, וזהו. כאילו, מה אתה מצפה שרב להגיד לך? וואלה, תגיד השם יחוד, בעזרת השם, והרי אני מוכן למחות את זכר עמלק, והיא נועם השם אלוקינו עלינו. אתה סתום, אני מסתכל עליו ואני אומר לו, אתה רציני? אומר לי, כן, לחלוטין. אמרתי לו, למה אתה רוצה לעשות את זה? הוא פגע באבא שלי. מי ידבר על אבא שלי? מי ידבר על אמא שלי? אמרתי לו, וואה, קודם כל להצדיע לך על הכיבוד הורים שלך. אבל בוא נלך לצד מה שאתה חושב. אתה מציל את כבוד הוריך, אומר לי, כן. אמר לו, בוא נחשוב ביחד. מחר בבוקר, חלילה, אבא שלך קם, רואה, הבן שלו רצח את הקלה שלו, את הקלה של האבא, זאת אומרת, את אשתו של הבן שלו, ורצח את שני הילדים שלו. מה זה, אבא שלך נהיה מאושר? הלאה, הוא קטל אותם, מגיע להם, הוא שמר על כבודי. כן או לא? אבא שלך יעיז להציץ את הראש שלו לרחוב? איזה פרצוף יש לאבא שלך? זה הבן שלך שרצח? מה עשו לאבא שלך? בית, אבא שלך רואה את הבן שלך עכשיו נכנס 20, 30, 40 שנה לכלא. אבא שלך יהיה מאושר, אמא שלך תהיה מאושרת? מה הם מעדיפים? שכל יום יקללו אותם מהבוקר עד הלילה וזה לא יקרה. וואלה, איך לא חשבתי על זה? וואו, וואלה, אתה לי... תגיד, כאילו מה אמרתי לו? זה סברה של המרשה. מה אמרתי? כאילו מה, זה לא מתבקש. אלא מה? יש לו מסך מול העיניים, ועכשיו לא רואה כלום. הוא רואה את העצבים שלו, הוא חושב, הוא משקר את עצמו, זה מה שאני הכי אוהב. אתה משקר את עצמך כאילו אתה דואג לכבוד הוריך, והאמת רבותיי, מה עומד מאחורי זה? הכבוד שלך המסריח, תסלחו לי על הביטוי, עומד כאן לא כבוד של אבא שלך ולא של אמא שלך. אתה פשוט, איך יזה לדבר על אבא שלי? לא על אבא שלך, על אבא שלי! שלי! הוא פגע בכבוד שלי, לא באבא, אבא לא מעניין אותך! שלי! באמא שלי! אבל כשנתתי לו להבין שהוא מבלבל את המוח, יו! אתה מבין? הוא לא שם לב, אתם מבינים? זה לא מרוע, הוא לא שם לב שהוא שקר את עצמו. ואני גילית, פתחתי לו, וואלה, לא מאמין. איך הייתי כזה דפוק? לא היית דפוק, היית דפוק, נשארת דפוק, ואתה יותר דפוק משניצל קוראים לזה היום. יודע מה זה? אתה לא נורמלי. להרוג אישה וילדים? עד כדי כך, מה זה? מה זה? לאן הגעת? כאילו, לאן הלכת? מטורף! זה הרחוב. זה כשאין תורה, שאין מחשבה, אתה יושב מהצד, אתה שומע בן אדם, אתה שומע אנשים גם, פתרונות שמוצאים לי, בואי, תגיד לי, אתה רציני? אתה שומע את עצמך? אתה מבין לאן אתה, איזה בור אתה קורא לעצמך? אתה מבין לאן אתה הולך ליפול? אתה מטורף? אנשים מנסים להיות פיקחים. חכם הרואה את הנולד. תתבונן לכל הכיוונים, ותעקוב אחרי עצמך, ותבדוק את עצמך, הדק היטב, תבדק, מאיפה נובעים כל השטויות האלה שאתה מוציא עכשיו מהפה שלך. בפרט בשעת כעס, בשעת מריבה, במחלוקת עם מישהו, רבותיי, האדם מאבד את זה. אתה מאבד את העיניים שלך, אין לך עיניים. רבותיי, חז"ל אומרים על קורח, קורח שפיקח היה, פוף, פה זה המכה. למה היה פיקח? למה אתה מנסה להיות פיקח? תהיה חכם. פיקח היה. מי שמנסה להיות פיקח, רבותיי, צרה צורה. מנסה לעשות חקירות וקושיות ותירוצים, ולמה, ומה פתאום, ומי אמר, מה פתאום משך בן עושה מה שהוא רוצה, ואופה. מה היה? אינו התעתו. הוא היה פיקח. העין שלו התעה אותו, רבותיי, העין נסגרה. עין השכל חסומה. הוא לא רואה, הוא לא מבין, לא ידעו ולא יבינו, מחשיכה התהלכו. מי יכול להסביר, רבותיי, פשטות יותר גדולה מזו מלחלוק על משה רבנו? תגידו לי אתם. לחלוק על משה רבנו. תראו לעצמכם, רבותיי, יושב פה בחוץ עכשיו, רבי יעקב אבו חצירה. לא הלכתי עד משה רבנו, אחד אומר לו, אני חולק עליך.
יש גבר? רבי שמעון ברוך הוא בחוץ, אני חולק עליך. יש גבר? לא משנה שגם הוא גדול, גם קורח היה גדול, אל תחשבו, קורח היה ענק שבענקים. תראו לעצמכם שבחזל כתוב שאהרון לא דיבר מילה לאורך כל הדרך, כי הוא הבין שקורח באמת יותר גדול ממנו. קורח לא היה איש פשוט. אבל לאן הלכת? באיזה כלים אתה משתמש כדי לעשות את מה שאתה רוצה? איבדת את זה? לקחת ציצית? מצווה מהתורה? למה נשמחה פרשת קורח לפרשת ציצית? סוף פרשה קודמת. ועשו להם ציצית, על כבי מדמותם, ואתה מציל, חשבתי אתכם, ואתם ציצית, וראיתם אותו, זכרתם? קורח הלך לעשות ליצנות. לקחת את הציצית, שזה הדבר, רבותיי, מוביל! תעקבו אחרי זה! הפוך על הפוך! הציצית אמורה להוביל אותי, לזכור את כל מצוות השם, ולעשות אותה! קורח לוקח את הציצית, וממנה מוכיח שאין לעשות את מצוות השם. כל מה שמשה רבנו אמר, ימציא מהראש שלו. אל תעשו שום מצווה. יכול להיות? יכול להיות רבותיי שאני לוקח מצווה ואני עושה את ההפך הגמור ממנה, איך? אתם יודעים מה התשובה? וראיתם אותו וזכרתם, צריך עיניים בשביל ציצית, לקורח אין עיניים. חבר'ה, קורח בלי עיניים. אני אשאל אתכם שאלה, בואי נה, תגיד לי איך אתה הולך? מה, אין לך עיניים? לא, נשמה, יש לי מקל. סליחה. יש שאלות על אחד עם מקל? עיוור, מה אתה שואל שאלות? תחילה, לא ידעתי שאתם, איזה פדיחה זה שאתה אומר לך? תגיד לי מה, אתה לא רואה? לא, נשמה. הוא עושה עם המקל ככה, אתה שומע, טק, טק, וואי, איזה פדיחה, איזה פדיחה, סליחה. חבר'ה, יש טענות על כוח? אין לו עיניים. אתם יודעים על מה הכעס עליו? לא, למה? למה אין לך עיניים? למה היית פיקח ולא היית חכם? חכם רואה את הנולד, הפיקח לא רואה, העין שלו נסגרת. זה פיקח. פיקח, רבותיי, זה חושב להיות יותר חכם מהמציאות. אני אעקוף את זה, לא נורא. יש בעיה, אני אעקוף אותה, אני אדלג עליה. אתה לא תדלג עליה, אתה תיפול. בור בקרה ויחפרהו ויפול, בשעה תפעל, ישוב עמה לו בראשו ועל קודקודו חמסו ירד. לאן אתה הולך? קודקודו חמסו ירד? איפה ראיתי היום? איזה פסוק שהוא מביא, הוא אומר, זה ראשי תיבות קורח. בוא הנה, לאן אתה הולך כאילו? אין היגיון! אדוני, אתה יכול להיות האדם הכי גדול בעולם. מנושא אהרון בדורו של משה רבנו, נביא קורח היה, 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 היה בעל רוח הקודש, רואה שיצא ממנו שמואל הנביא. אבל כל זה לא עזר לו כלום, רבותיי. הקדוש ברוך הוא צריך לברוא בריאה מיוחדת בעולם כדי לבלוע אותו. מה זה בריאה? מה, לא ראיתם שהאדמה פותחת נורים בולענים? כולם שואלים, תגיד לי, מה, שואל הרמב"ן, תגיד לי, מה, לא ראינו בולענים? הרמב"ן שואל, ראינו בולענים. יש בור, אנשים פתאום נופלים, פופ! מה החידוש שצריך קורח עם בריאה, עברה השם? אבותיי, הרמב"ן אומר שהחידוש שהיה אצל קורח זה שהאדמה נהייתה כמו פה, היא פתחה את הפה, בלעה וסגרה את הפה חזרה. אתה אפילו לא רואה חיבור, רגיל. היה בן אדם, נעלם, נעלם! ויובידו מתוך הקהל, פום! מתוך הקהל, הוא פה והוא איננו. איפה הוא? הוא בכל מיני מקומות. הוא התפזר. פזר גדול. למה? כי הוא חקר. כי הוא עשה חקירות. אני עוד פעם חוזר על מה שאמרתי לכם פעם. אמרתי את החידוש הזה לאחד מגדולי הדור שהיה חמי עליו השלום, הרב בנימין יהושע זילבר. זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. בנימין הצדיק היה בן ביתו של החזוניש, שהחזוניש היו באים בקש ממנו ברכות, הוא אומר, תלכו לבנימין הצדיק. בבני ברק כבר השם שלו התקבל מהחזוניש, היו קוראים לו בנימין הצדיק. איפה אתה הולך לבנימין הצדיק? הוא היה מברך אשר יצא 5 דקות. הוא היה רועד שהיה מזכיר שם שמיים. הייתי על שולחנו 7 שנים. ברוך אתה, ככה היה. אז פעם אחת אמרתי לו את הפשט הזה. אמרתי לו, הרב, יש מה חידוש שענה לי. הוא היה לי, נו. אמרתי לו, הרב קורח, בשם שלו רמוז כל מה שקרה איתו. אמר לי, איך? אמרתי לו, קורח, אותיות חקר. הוא עשה חקירות. למה? מה פתאום? מי אמר? איך זה יכול להיות? למה משה רבנו עושה ככה? אני ראשון, זה לא מתאים, קושיות, תירוצים. בגלל שהוא חקר, אז הוא רחק. הוא התרחק מהקדוש ברוך הוא. הוא התרחק מהתורה. בגלל שהוא רחק, אז הוא חרק שיניו. הוא נהיה עצבני. בגלל שהוא חרק שיניו, אז הוא רקח, הוא הכין מרקחת גדולה לעשות סלט שלם לכל עם ישראל. ובגלל שהוא הרקח, אז הוא נהיה קרח מכאן ומכאן. הוא איבד עולם הזה ועולם הבא. הוא אמר לי, זה לעמיתה של תוירו. זה היה המילים שלו. זה לעמיתה של תורה, כך הוא אמר לי. הוא שעשה ככה.
להעמיד את של תויר. זה ממש להעמיד את של תויר. זה אמת להמיתה. בתוך השם שלו, אשר ששם שמות בארץ, אמר רבי מאיר, אל תקרא שמות אלא שמות, בשם של האדם, כל מה שעובר עליו רמוז בתוכו. קורח, חקר, לאן אתה הולך? למה אתה יותר מדי עושה קושיות? יש אנשים באים, הנה לפי זה, אני אומר לך, מה אתה מבלבל את המוח? מה נהיית לי? מה אתה מבין מהחיים שלך? בן כמה אתה? כמה אתה חיים אתה דורך על האדמה שעד שהאדמה תדרוך עליך? תספר לי. כמה? 40 שנה, בן 70, תהיה בן 80. מה זה 80 ליד גודל הבריאה, התקופה הזאת שאנחנו חיים בה מעל 5,700 שנה, אתה מספר לי, מה אתה פה? מה אתה פה? מה אתה פה? מה אתה אורח? אפילו לא בדיחה. ואתה כבר הבנת, הטרם אדם תולה, תגיד לי, אתה הבנת משהו מהבריאה הזאת? עם כל החקירות שלך, לאן תגיע? כל המדענים והמעדנים, מעדן שוקו, מעדן מוס, מעדן וניל, כולם ביחד קח אותם. מישהו הגיע רבותיי ל... פרומיל ממה שיש בבריאה הזאת, מי שיגיד לך שכן, חי בחלומות באספמיה. הם לא התחילו לחקור את הבריאה. ולגדולתו אין חקר. אתה יודע מה זה? אין? אין. אין. תחקור ותחקור ותחקור, לא תגיע אפילו לפרומיל. אתה עדיין נוחז אי שם, מתחת לנעל. נדבק איזה גרגיר חוד, אולי אליו הגעת. עוד לא התחלת. אתם יודעים מה אומר? אתם רוצים לשמוע מה זה התורה שלנו? אומר האדמור מקוצק, תורת אדוני תמימה משיבת נפש. מה זה תמימה? מה זה תמימה? שלם, נכון? אומר האדמור מקוצק, דל לך, התורה כזאת תמימה, שלמה, שאפילו אף אחד עוד לא נגע בה. עם כל מה שנגעו בה, עוד לא נגעו בה. אתם מבינים את הגודל? תמימה. כאילו משהו חדש. בואי נעים ניילוני. עוד לא נגעו בה. תמימה. וזה מה מספר לי, אני חקרתי את הבריאה, ולפי הממצאים שלי, לך הביתה הממצאים שלך. מה הממצאים שלך? אתה לא יודע למצוא 10 שקל. ממצאים שלך? יש לך איזה הבנה בבריאה. מזה אתה בא להחליט לי מה היה ואיך היה ולמה היה, והעולם דברה בפיצוץ ולא פיצוץ. לך הביתה, יש לך פיצוץ במוח. שכל אחד מאיתנו יבין, רבותיי, החקירות זה מאוד יפה. פילוסופיה! דע לך, זה יוביל אותך לכפירה. כל ההתפלספויות הללו, רבותיי, תמים תהיה עם השם אלוקיך. פרשה של שבוע הבא. חוקת התורה, חוקה חקקתי, גזרה, גזרתי, ואין לך רשות לרע אחריה, בום, ככה אמר השם, ככה אני עושה, קשה, קל, מסתדר, לא מסתדר, הולך, לא, אני איתך, ריבונו של עולם, אין לי שכל, שמה ישראל, עיניים סגורות, מצידי שיתפוצץ העולם, אני איתך. זה היה רבי שמעון, זה היה רבי מאיר, זה היה רבי אלעזר, זה היה רבי אליעזר בן הורקנוס, זה היה אביי, זה היה רבא, זה היה רב פפא, זה היה מהרש"א, זה היה הריף, הראש והרמב״ם, זה היה הריטב"א וה... מי שאתה רוצה, מלמעלה ועד למטה, עד האחרון שבאחרונים, זה התורה. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. קו אחד ישר. קו אחד ישר, כל מי שינסה לעשות סטייה אחת בתורה, רבותיי, הוא עף מההיסטוריה, עף מהדפים. ויובדו מתוך הקהל, גמרנו, איפה קורח? ויובדו מתוך הקהל, הוא איננו. אתם חושבים שהם משתנים האנשים האלה? הם גם לא משתנים, כל החוקרים האלה גם לא משתנים, אתה חושב שהוא משתנה? רשעים על פתחה של גיהנם לא חוזרים בתשובה. אתם יודעים, היה פעם איזה אחד, שמעתי זמן מאחי הרב דניאל, מזמן שמעתי את זה ממנו, אבל השבוע דיברתי איתו בטלפון, אז הוא אמר לי את זה עוד פעם. הוא סיפר לי את זה בטלפון. עזרתי בדיוק משום יהוד, דיברתי איתו, אז דיברנו קצת דברי תורה בדרך, אז הוא אומר לי, אתה זוכר את זה? ואמרתי לו לא. אני רוצה שאני אגיד לו לא, כדי שיספר עוד פעם, כדי ש... חייב לתת לבן אדם תמיד, אתה רוצה לספר. אז הוא אומר לי, אתה יודע, הגמרא אומרת שקורח נבלה באדמה, והגמרא מספרת על רבא ברבר חנה שהלך בדרך, וראה איזה תייעה, סוחר ישמעאלי, ואמר לו, תא ואח ולך, בוא נראה לך את בלוי קורח. חור באדמה, אמר לו, שים את האוזן, הוא שומע צעקות. משה אמת ותורתו אמת, והם בדעים. הוא לקח צמר גפן רטוב, והכניס אותו בפנים, רטוב, בכוונה, ויצא שרוף, מהחום שהם מסרפים בפנים. משה אמת ותורתו אמת, והם בדעים. שואל אחד מגדולי האדמו"רים, איך יכול להיות? משה אמת ותורתו אמת, והם בדעים. זאת אומרת, משה אמת, הם אומרים, ותורתו אמת, והם בדעים. אנחנו השקרנים. הרי כתוב בגמרא מפורשת שרשעים אפילו פתחה של גיהנם לא חוזרים בתשובה. אז איך הם אומרים משה אמת ותורתו אמת והם בדעים? אומר האדמור, אתה לא קורא את הגמרא נכון. משה אמת ותורתו אמת.
הם אומרים משה אמת ותורתו אמת, אבל מה האמת שלהם? והם בדאים, הם שעצמם שקרנים, הם עד עכשיו לא מודים שמשה אמת ותורתו אמת. הבנתם? הם בדאים, הם שקרים. מי שנתפס על חקירות, מי שנתפס על מוח, על חשיבה, אני מבין ואני יודע רבותיי, הוא לא יוצא מזה, כל בעיה לא ישובון, לא ישיגו אורחות חיים, זה נאמר על כל הפילוסופיה הזאת. על מסתכל בספרים חיצוניים. אנשים מנסים להיות חכמולוגים, אה לא, תבין, אתה הורס את החיים שלך בעולם הזה ובעולם הבא. איזו חכם הרואה את הנולד, אה לא, תראה מה תוצאות המעשה שלך, תראה לאן אתה יכול להגיע. מה לא, מה, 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 מה היה עם אשתו של קורח? מה נאמר עליה? אשתו של קורח נאמר עליה, חכמות נשים בנתה ביתה. ואיוולת, מה זה איוולת? שוגעת. בידיה תהרסנו. מי זה חכמות נשים? זו אשתו של און בן פלט. מי זה איוולת? זה אשתו של קורח. אולי אתם תעזרו לי להבין. מה פירוש חכמות נשים? עכשיו דיברנו על חוכמה. חכמות נשים רואה את הנולד. איוולת לא רואה את הנולד, היא רואה רק את הרגע. ותסתכלו על התוצאות. מה היה עם שתו של קורח? למה קראו לה איוולת בידיה תרסנו? קורח היה בסדר גמור. הוא היה צדיק, היה מנושא אהרון, היה לוי. פרשה של שבוע, לפני שבוע, שבועיים ראינו. וכה תעשה ללוויים לטהרן. אז זה עליהם החטאת, והעבירו טהר על כל בשרם, וכיבסו בגדיהם והתהרו. רבותיי, חנוכת הלוויים בפעם הראשונה, פעם אחת רק, היה... אז זה עליהם חטאת, איזו עליהם אפר פרה אדומה, והעבירו טער על כל בשר הרבותה, לוקחים סכין, כולם עם זקן ארוך, אין בזמנם לא מתגלחים, כל אחד יש לו זקן עד פה. מורידים את כל השערות בגוף, את הזקן, את הגבות, את הריסים, כל הגוף. אתם יודעים איך בן אדם נראה? כמו דלעת. אתם מתארים לעצמכם אחד, אתה רואה רב עכשיו, פתאום אתה רואה אותו בלי זקן, בלי ריסים, בלי גבות. ברוך משנה הבריות. קורח בא הביתה, אשתו רגילה לראות את פעלה ככה, זה. לא צריכים אבטיחים היום, צא. אבטיחים זה, מי אתה? אני בעלי. קורח, קלבסה, מה זה? מי עשה לך ככה? על משה רבנו. אלו יופי, יפה מאוד. תגיד לי, יש לי שאלה אחת אליך, קורח. תשמעו אישה מטומטמת. תגיד לי, גם לאח שלו הוא עשה ככה לארון? אומר לה לא. הוא ישב, לא יפה, הסתלבט על כולכם, גורד לכם את השערות, טוב שלא יוריד לכם גם את המכנסיים, שלחת לכם הביתה בלי בגדים. תגיד, אתם השתגעתם? מה, עד מתי תלכו אחריו? אתה לא רואה? אתה לא קולט? מישאל בן צפן קיבל נשיאות במקומך? אתה לא רואה שהכל פה מכור? תגידי לי, גברת, עצרי שנייה, שמעתי את הטמטום שלך, עצרי שנייה לפני שאת מדברת, לפני שאת מוציאה, יש אנשים... שיש להם עצירות בשכל ושלשול בפה. אתם יודעים מה הפירוש? פה עצירות, אבל בפה שלשול. הלו, הלו, טמבל, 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 עצור, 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 יום שוגע. איפה אתה רץ? איפה אתה רץ? עצירות במוח, אין שכל בכלל, אתה קולט את המילים שלו מטומטם. מה אתה מקשקש כל כך הרבה? אתה צריך קרבוסילה, נח שלי, כדור לעצור שלשול. יש לך בעיה במוח. מה אתה מדבר כל כך הרבה? ברוב דברים לא יחדל פשע. עצור, תחשוב, דבר. עצור בטרם תעבור. קודם יורה, אחרי זה. וואי, אני לוקח את המילים שלי בחזרה. מאיפה תיקח אותם? משוגע כרמל? המילים כבר יצאו. מה אתה מקשקש? עצור שנייה, תחשוב. כדאי להגיד, לא כדאי להגיד. ואם כדאי להגיד, איך כדאי להגיד? באיזה מילים לבחור? דעת צוותי ברור מלילו. בוא נדבר את זה נכון. באיזה הקשר להגיד את המילים? מה המומנט להגיד את המילים? עכשיו, אחר כך, זה מתאים עכשיו. שכאלה רוצים להגיד מוסר, הוא שמע שיעורים, עכשיו הוא מת גם להיות רב. זה כיף כזה, אתה יודע, אתה נותן אחר מוסר, אתה מרגיש, או, אני גדול. חבר שלו, אבא שלו מת, עכשיו הוא נפטר. כל לטובה שלי, כל לטובה. חיה באמונה נשמה, שלא תגיע לכפירה. אתה מטומטם, מה עובר לך בשכל? מה אתה מבלבל את המוח? בוא אני אעזור לך אח שלי, תפוח לו על השכם, השם יעזור. אל תנחם את חברך בשעה שמתום אותה לפנה. תגיד, עכשיו זה הזמן? חבר שלו כועס? עזוב אותו, תתן לנו נוח לך, עזוב אותו. כל הכועס כל מיני גיהנם שולטים בו, אתה יודע? אתה יודע שמי שכועס, זה נקרא רשע, עוונותיו רבים זכויותיו. אתה יודע שמי שכועס זה... כעס זה כאילו עובד עבודה זרה.
בואי נדיר בה, להקלך מפה לפני שאני אעבור גם השפיכות דמים, רק תעוף. תעוף יום טומטן. אל תרצה את חברך בשעת כעסו. עכשיו זה זמן לדבר. רבותיי, החוכמה היא גם לדעת מתי לסתום את הפה. בשעת המפזרים, כנס. בשעת המכנסים, פזר. יש זמן שצריך לדבר, אומרת הגמרא, אמרה מסכת שבת. יש זמן שצריך לדבר. מאמר סתום, מאמר פתוח. מה זה? פעם תפתח, פעם תסגור. יש פעמים לא צריך לדבר. עכשיו המצווה לסתום את הפה. סתום את הפה. מה העניין? לא הבנתי. סתום את הפה. אבל הוא אמר לי, אז שיגיד, אבל אתה תסתום את הפה. אתה תהיה חכם. טובים השניים מן האחד. אמר רב אלישיב עליו ושלום, מה זה טובים השניים מן האחד? איך יכול להיות שטובים השניים? מן האחד, מאותו אחד שיודע באותו רגע לסתום את הפה, יודע להעביר על מידותיו, אז הטובים השניים. אפשר להמשיך את הזוגיות. וכששתיהם מטומטמים, אז אל תתפלא שכתוב על הדלת שלהם, כאן גרים כזוג יונים. למה יום אחד הוא אף מהחלון הימני, ויום השני אשתו אף מהחלון השמאלי. הם כמו זוג יונים, הם עפים מהחלונות. זה זוג עורבים זה. כל אחד צריך לדעת שהחוכמה מאין תימצא. מה זה אין? אין? כלום. אני אפס. תלמד לסתום את הפה שלך. תלמד להעביר על המידות שלך. אשתו של קורח לא חושבת, היא קודם כל יורה. בואי נעצור שנייה לפני שאת מדברת. אם היינו יכולים לקחת לה את המילים בחזרה, כמו שאנשים אומרים היום, לעצור אותה רגע לפני ולשאול את הגברת. כשאני הייתי ילד קטן, ואבא שלי היה עוד דירויות, היא עושה שטויות, היה אומר לי, תגיד לי, מגרד לך הגוף? מה זה כבר להגיד? אני בא לך לקבל כמה כפות? הייתי מבין שבאמת לא מגרד לי הגוף. לא, לא, לא. ישר הייתי נרתע. פעם היה פחד מאבא. היום, מגרד לך הגוף? כן, יש לך מקל. אמרתי לכם, אבא שלי היה נותן לי מבט, הייתי מת. לא, לא, חיים לא רביצי. נותן לי מבט כזה, הייתי בוכה. היום אתה מסוגל את גחו, שוכל לך שורה. מה אתה מסתכל עליי? מה אתה מסתכל? מה אתה מסתכל? מה אתה מסתכל? מה אתה לא ראית אותי אף פעם? אתה רוצה משקפיים? מה אתה מסתכל? מגרד לך הגוף? תגיד לי, גברת רבנית לוי, אשתו של קורח, תגיד לי, גברת, איך את לא מפחדת? מגרד לך הגוף? את יודעת מי את הולכת להסתעסק? עם משה רבנו. משה רבנו יש לו קבלות ביד. זה האיש ששלח הקדוש ברוך הוא להוציא את ישראל ממצרים. הוא עשה את כל המכות. דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שחין, ברד, הרבה חושך, מכת בכורות. זה האיש שעמוד מול פרעו חוצץ. זה האיש שמטה האלוהים בידו שחקוק בו, בידו חקוק בו, שם הוויה ברוך הוא. שם המפורש, שם בן עין בית אותיות. אתם יודעים מה שזה? הוא הולך איתו. מי שלא יודע, המטה הזה של משה רבנו היה מחזיק אותו, היה בבית של יתרו. תקוע בחצר, מאז אדם הראשון שעבר לאברהם אבינו, ועבר ותקעו אותו בשמה בתוך האדמה, אף אחד לא יכל להוציא אותו, וקורח לא, ויתרו לא הסכים לקחת אף אחד בתוך חתן שלו. אתה רוצה להיות חתן שלי? אשתו, בת שלו הייתה יפהפייה, אישה חושית לקח, יפהפייה, ציפורה, אתה רוצה את הבת שלי? בוא לפה. אם תצליח להוציא את המקל הזה, גם אם תביא בובקט, קח אותה. אנשים באים, רבותיי, מנופים, זה, כלום. משה רבנו מציל את הבנות שלו באותו יום. משה רבנו בא ורואה את הבנות של יתרו שלא נותנים להם להשקות את הצון, ויבוא משה ויושיען וישקה צונן. מדוע מיירתן בו היום? שואל אותה יתרו. כל יום אתם באות מאוחר. אמרו לו, איש מצרי הצילנו וגם דלו דלה לנו. אמר להם יתרו, והיו, איפה הוא? קיראן לו ויוכל לחם, תביא אותו שיקח אחד בת ממכם. קראו לו, אמר לו, שמע, אתה רוצה את חתן שלי? אני מאוד שמח שיצלת את הבנות שלי, אבל עדיין זה עוד לא נותך פריבילגיה, קבל את הבת שלי. בוא לחצר, יש פה איזה, זה, תוציא אותו. משה רבנו עושה לו איזה, זה? מה זה? מה זה? איך הוצאת את זה? אתה החתן שלי. רבותיי, זה מטה האלוהים שנמצא אצל משה רבנו. משה רבנו הולך עם המטה הזה, רבותיי, נקרע הים. עולה לשמיים, מביא תורה. אתם מבינים? אדם עולה לשמיים שלוש פעמים. עולה, יורד, עולה, יורד. שוכן בין מלאכים, לוקח תורה מאצלהם, רב איתם, מתווכח איתם, מביא תורה. תגיד, אתם השתגעתם? איפה הלכתם? כאילו, על מי אתם הולכים להתעסק? מה הקטע? משה רבנו, עננים, ענני כבוד. אמן, והבאר הכל בזכותו. הגמרא אומרת, מסכת מגילה, שאמן, מן, שאכלו ישראל במדבר, היה בזכות מי? משה רבנו. באר בזכות? מרים. ענני כבוד בזכות? אהרון.
למה? זה כל אחד מוסבר עצמו. משה רבנו הביא את המן, הוא אותו אחד שגורם לעם ישראל את אותה אכילה, את אותה רוחניות, זה משה רבנו. לחם אבירים אכל איש. מרים הביאה את הבאר. את המים, היא זו שעמדה ליד המים לשמור על אח שלה. את הצו והחתום מרחוק לדעה מה יעשה לו. אהרון הכהן, ענני כבוד, שמסמנים את השלום. שלום זה עננים. רבותיי, אז כל אחד היה לו מתנה אחת. אהרון עננים, משה מן, ומרים היה לה את הבאר. אומרת הגמרא על הפסוק, והכחיד את שלושת הרועים בירח אחד. שואלת הגמרא, מה זה והכחיד את כל שלושת הרועים בירח אחד? משה, אהרון ומרים באותו חודש מתים. שואלת הגמרא, וכי שלושת הרועים בירח אחד מתו? והלא אהרון מת באב. ומשה מת באדר. ומרים, איך? איפה שלושת הרועים בירח אחד? ואתם מה הגמרא אומרת? כשמת אהרון, התבטלו ענני כבוד. כשמתה מרים, התבטלה הבאר. מה נשאר? רק מן? לא! כשמת אהרון, התבטלה עננים וחזרו בזכות משה. כשמתה מרים, התבטלה בעירה של מרים וחזרה בזכות משה. כשמת משה, התבטלו שלושתם, וזה כאילו כל שלושת הרועים מתו בירח אחד. כך גמר במגילה. משה רבנו, הכל שלו. רבותיי, כל מה שיש לכם זה משה רבנו. תגיד, אתם השתגעתם? עם מי אתם מתעסקים? משה רבנו יש לו שאלה בהלכה, מישהו שואל אותו שאלה, עמדו ושמע מה יצווה השם לכם. בונו של עולם, יש פה שאלה בהלכה, מה הדין? טק, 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 כך ציווה השם, כך אמר השם. אשרי ילוד אישה, אומר רשי בשם חזל, שכך מובטח לשמוע הלכה מפי רבו. סלאם, סבת הולכת גברת, עם מי את הולכת להתבקח? אבל היא לא חושבת. רבותיי, זה בדיוק אותו ראש כמו של קורח, אחרי שהוא קיבל את השטויות של אשתו. הגמרא אומרת, כל ההולך אחר רצת אשתו, נופל בגיהנום. עכשיו בטוח, אנשים שבוע הבא, אם נשארה פה ארבע, גם אלה לא יבואו. הרב אמר, נופל בגיהנום. מה ככה אמרו עליי? חכו, מחר ברדיו. הרב אמר, מישהו הולך בעצמו, שוביניסטים! כל הפמיניסטיות יקומו ויעשו רעש. הלו, גברת? קודם כל זה חזל. מצידי תעשי דוש, אם לא מתאים לך לקבל את מה שחזל עלינו. מעניין את הסבתא שלי. זה כמו שאשתו שכוח לא קיבל את מה שמשה רבנו אמר. היא בדיוק מעניין את הסבתא שלי. זה אחד. שניים, זה לא נכון. מצד שני, תשמעו מה הגמרא אומרת, היא תתח גוצה, גחין ולחשלה. זאת אומרת, גם אשתך נראית לך קטנה ואין לה שכל, תתייעץ איתה. למה? בינה יתרה יש באישה. יש לה שכל. מאיפה רואים? איש מקבל דעת באיזה גיל? 13 בר מצווה. אישה מקבל לדעת באיזה גיל? 12 בת מצווה. מי יותר חכם? האישה. שנאמר, ויבן השם אלוהים את הצלע, ויבן, מלמד שבינה יתרה ניתנה לה. רגע, תחליט כבוד הרב. עכשיו עודדת אותנו אנשים, אבל כרגע אמרת משהו, רגע, איפה אנחנו, בטוב או ברע? זה בדיוק מה שעניתם. בטוב או ברע? תחליטי. אם את נותנת לבעלך עצה של תורה, אז היא תתח גוצה כחינו שתחש לה. אבל אתם יודעים שיש גם חכמים הם עליה רע. יש אישה חכמה וקחת את הכימוש שלה לרוע. אני מכיר מישהו קרוב אליי מאוד מאוד. מאוד קרוב אליי. שאני לומד איתו כל יום. הוא מראה לי, אתם לא מאמינים, התכתבויות שאישה שהיא חברה של אשתו, חברה, חרבה, חורבן, כותבת לה, תזרקי אותו מהבית. אל תיתן לו לישון בבית. מי הוא בכלל? שילך מהבית הקוף הזה. אמרתי לו, תגיד, אתה רציני? זה מה שכותבת לי אשתך ואתה נותן לה להיות חברה שלה? איך אתה לא יוצא על האישה הזאת, ממרמר לה את החיים, אומר לה, גברת, אני בא אלייך הביתה, ואני ליד בעלך, יהפוך לך את הבית שלך. רבותיי, עם אנשים כאלה אסור להיות רחמן. לא! צריך לתת לה בראש שתתבייש, למה? כי אם אתה לא תעשה לה את זה, מחר תעשה את זה לעוד אישה, ומי יודע לכמה אנשים היא עושה את זה? חתיכת מתואבת שכמוך, את הורסת בתים? מי את? מה, את יועצת? מה, את יועצת משפחות? מה את יודעת מהחיים שלך? מה את מבינה? את יודעת מה העונש על הדברים האלה? משלח מדנים בין אחים? לא תמוש רעה מביתו. מי שעושה מחלוקת בין אנשים רמותיי, לא תמוש רעה מביתו. צרות אחרי צרות ירדפו אותו. בן זוג, שהקדוש אומר, תמחקו את השם שלי על המים כדי לעשות שלום בין איש לאשתו, את מכניסה חציצה ביניהם? מי את בכלל? איך את לא מתביישת? מה אכפת לי מה דתייה או לא דתייה? זה לא קשור לדתייה, זה קשור להיות בן אדם. אבל הרחוב שלנו היום, תסלחו לי רבותיי,
בושה וכלימה. היום מעודדות נשים את החברות שלהם, נו תהי חד הורית, נו. היום גברים מעודדים את החברים שלהם, תתגרש. בוא נה, תגיד לי, אתה יודע מה אתה משחק? יש לך מושג? האמן לי, אם היה לך מושג, אם היה לך מושג, אני לא צוחק איתך. היה עדיף לך ללכת לבית כנסת, לקחת ספר תורה, לזרוק על הרצפה ולא עושה את מה שאתה אומר. אני אומר לך את האמת, בטוח. למה? פשוט. כשבחור אומר, תמחוק את השם שלי, ואל תגרום לאיש ואישה להתפרד. זרוק את הספר תורה על הרצפה. גבר שיבוא אחד ירים לך, בוא זרוק את הספר תורה, אתה רוצה לראות אותך. בוא, אני רוצה למחוק שם השם אחד, בוא. קח, הנה שם השם כבבקה, תמחוק. לא תעשו כן לאדוני אלוהיכם, זה בסך הכל לאו. תמחוק. מה, אתה השתגעת? אתה רוצה שאני אמות? ומה אתה חושב שאתה עושה בין איש לאישה? אתה חושב שתחיה? מה אתה חושב שיהיה לך? יביאו לך גלידה מהשמיים? חילוש לך את הגלידה מתוך האף, חילוש לך אותו, אתה טילון. מה אתה, משוגע? רבותיי, מה זה השטויות האלה? אני אומר לכם, אני הלב שלי רותח שאני רואה את הדברים האלה. תגיד לי, מי אתה? מי את? מה? את יודעת את המקרה? את יודעת מה הולך שם? ביניהם, ישבת איתם? מה זה ההוקוס פוקוס הזה? כל המילים המטופשות האלה? את מכירה את בעלה? ואולי הוא צודק בכלל? סליחה, לא ידעתי. אז מה את שופטת? היא מטומטמת. מה את מבינה מהחיים שלה? אני מאוד מצטערת, אני לא שמתי לב, אני לא יודע. אז תסתמי את הפה שלך, פשוט מאוד, תסתמי את הפה שלך ותעופי מהזירה. מה הקטע? אחד לא יודע להיות שופט, עולה לדוכן. חייב מיטה. אתה חייב סקילה, נעל אמא שלך, מה אתה עושה למעלה בכלל? בסוף רואים זה השרת, זה שמנקה בחוץ. תגיד לי, מה אתה עושה פה? לא, התחפשתי לשופט. עכשיו תדעי לך שיחפשו אותך 20 שנה בכלא, התחפשת לשופט? מה זה השטויות האלה? אני לא מצליח להבין. אנשים כאילו לוקחים לידיים שלהם סמכויות מפחידות. רבותיי, אני אומר לכם, אנשים, אני לא מתבדע. אולי זה נשמע מצחיק, זה מזעזע. זה מזעזע. חכמות נשים בנתה ביתה ואיוולת בידיה תהרסנו. בידיה. רבותיי, אשתו של קורח היה לה בית נפלא והיא הרסה אותו עם הידיים שלה. בידיה תהרסנו. היא לא חשבה שנייה לפני שהיא הוציאה מילה מהפה. אם הייתה חושבת, זה היה נראה אחרת. שימו לב על איך נאמר באמת על אשתו של און בן פלט. חכמות נשים בנתה ביתה. מי הצליח לבנות את הבית? אשתו של און בן פלט. מי זה היה און בן פלט? מבני ראובן. ואנשים בני 10, 50 ו-200, שיא עדה, שם הכתוב, ודתן ואבירם ואון בן פלט בני ראובן. און בן פלט נמצא בכל חמולה הזאת שכולם נגד משה. בחמולה הזאת של ה-250 ו-4. 250 ועוד 4 בני ראובן. רבותיי, כשהאדמה נפתחה, און בן פלט היה צריך להיבלע ביחד איתם. הוא בסריה. באו לקרוא לו, לבוא לוועידה של החכמים שהולכים נגד משה רבנו. אנשים גדולים, רבותיי, כולם, 250 ראשי סנהדראות, אתם לא מבינים, זה אי אפשר לתפוס, רבותיי, זה ענקים שבענקים שאין לנו מושג בגרביים שלהם. באים לקרוא לו. אתם יודעים מה היא עושה? היא אומרת לבעלה, לפני שהם באים לקרוא לו, תגיד לי, בעלי, און, אתה בסדר? אין לך מה לעשות, מגרד לך הגוף? אתה הולך לשחק עם משה רבנו? אתה יודע מי זה משה רבנו? הרי אתה יודע שזה משה רבנו. אתה יודע שהוא צודק. אתה יודע שמשה רבנו אפשר להתבקח איתו, הוא בא מאת השם. איך אתה לא מפחד על החיים שלך? אתה תמות. תדע לך, קורח ימות, כולם ימותו, אתה יודע את זה בבטן שלך. זה כמו שאדם אומרים לו, תדע לך, אתה מחלל שבת, אתה יודע שאתה תיענש. כן, אבל, מה אבל? יקראו אותך, מה אבל? מה אתה מבלבל לי את המוח עכשיו? מה אבל? איזה אבל נשאר פה? יש פה אבל, לא אבל. תשמעו מה אומר לה. גבר, אה? מכירים את הגברים האלה? כן, את צודקת אשתי, אבל מה אני אעשה? לא נעים, נתתי להם מילה. אתם מכירים את החברה האלה? כן, אתה צודק, תפסו אותי משטרה, אבל אני עם החבר'ה, נתתי להם מילה, אני חייב להביא להם את הסחורה. אח שלי, הסחורה הבאה זה אתה, עוטפים אותך עם ניילון ולוקחים אותך. אותך מאמיצים. למה אתה חושב שהחברים האלה, מה? הם יוצאו אותך מהכלא? מה זה נתתי להם מילה? אתם מבינים? מידת האמת, שאתה בא שם אולי? נתתי להם מילה. איזה צדקות, פשוט לא יאמן, עסוקים פה רבותיי בתנאים. הוא נתן להם מילה. בא! אתה חתיכת מטורף, אומרת לאשתו, אתה נדעת להם מילה? זאת אומרת, בשביל מילה אתה הולך למות? להיות בגיהנום בעולם הזה, בעולם הבא, אתה מוכן? תקשיב טוב, בעלי, אתה אולי משהו יסתובב לך בראש. עזוב, לפחות בוא נשתה כוס יין לפרידה, אתה הולך למות, אז בוא, לפחות נעשה לחי, למוות, לא יודע איך תקרא לזה. נתנה לו לשתות יין. עוד כוס, בעלי, וואלה, אני גמורה, אתה גמרת לי את החיים, עוד כוס, חי, למוות, לחי.
נתנה לו לשתות, רבותיי, אמרו, אח שלו התחיל לעשות שיבובים, הביאה לו יין מהמרטפים. זה יין, מישהו שותה כוס, יושן חצי שנה. נתנה לו, הבן אדם, הכניסה אותו למיטה, כיסתה אותו, סגרה את הדלת, שן דובי שן. יושבת בחוץ על פתח הבית, והיא רואה מתקרבים, רבותיי, אנשים בעלי צורה, כולם קדושי עליון. איך שהם מגיעים, תדעי מה היא עושה? איפה און? און, היא מורידה את הכיסוי ראש, מתחילה להסתרק. אתם יודעים מה זה האנשים האלה לראות אישה בלי כיסוי ראש, אישה מסתרקת? ישר באחו. תראו איזה גיבורה האישה הזאת. חכמות נשים בנתה ביתה, היא חכמה, היא רואה את הנולד והסבירה לבעלה מה הנולד ומה התוצאות. הם הלכו, בעלה נוחר. קודח במזרון, הגיע לשכנים בקצד השני. כשהוא מתעורר, משה! משה? עולם חדש, בלי קורח, בלי כל החברים שלך. אתה יודע איפה כולם? היה שואב אבק, לקח את כל האבק, לא נשאר כלום. וגם אתה היית חלק מהאבק שהיית צריך להיות שם. אבל בזכותי בא לי, נתתי לך כוס יין, ויצא סוד. כל הסודות יצאו, וכל אלה שחשבו שהם אלופים נבלעו באדמה, ואתה נשארת בזכותי חי. כפרה עלייך אשתי, הצלת אותי. תודה. אומרים חז"ל, למה קראו לו און? שמעתם פעם את המושג שלא תשמעו יהי רצון, את המושג אונן? שמישהו בר מן הנמת הוא נקרא אונן און, שישב באנינות כל ימי חייו על זה שרצה לחלוק על משה רבנו. הוא הבין מה הוא טעה. אשתו לימדה אותו פרק. איך מסתכלים על חיים נכון. אנחנו מאבדים את זה הרבה פעמים לצערנו. אנחנו לא חושבים. אנחנו יורים ואחרי זה בודקים אם יש נפגעים. אנחנו עושים פעולות ואחרי זה מצטערים ומתחרטים. ועל זה אמרו חכמים, רשעים מלאים חרטות. ויש אומרים מלאים חרטות. אתם יודעים מה זה רשעים מלאים חרטות? הוא קודם עושה, אחר כך אומר, וואי, חבל שעשיתי. אהבל, תבדוק. לא, לא, פעם הבאה. אבל ככלב שב על קיאו, כן כסיל, עוד פעם, אהבל, שונה בעיוולתו. אבל פעם אחת ראית שזה לא יצא. וואלה, הייתי בטוח הפעם אני אצליח. זה מטומטם אתה, למה תצליח פעם שעברה לא קודם? לא, לא, נראה לי הפעם זה ילך. אני ראיתי אנשים רבותיי חוזרים על אותה טעות 700 פעם, תגיד לי, אבל בוא נע. לא, הייתי בטוח שפעם, למה זה ילך אם עכשיו זה לא הלך, לא הבנתי. אתה רואה שמשהו תקוע, סימן שמשהו פה לא תקין. משהו פה לא בסדר. הקדוש ברוך הוא עושה לך משהו, עוצר לך בחיים משהו, תעצור לרגע חושבים, מה לא בסדר כאן? מה עשיתי לא טוב שהשם מפריע לי? מה? יש בן אדם עכשיו נוסע עם האופניים? הגלגל לא מסתובב. המטומטם לוחץ יותר חזק. לוחץ על הפדלים. דוחף. מה אתה עושה? לא יודע, זה לא שאל. זוז! מה שמכם? עניתם לי 3,000! אני אשבור את הגלגלים! אני אשבור את הגלגלים. טמבל, תתכופף, תסתכל. מה קרה? חוט הסתובב שם, אה? על מצוות תפילין, כל הגלגל מה לאחוד, חיסה, מה אתה נלחם? בדיקה, יורדים, חותכים את החוט, נתקע את מוסרותינו, נשליך ממנו אבותינו, תוריד את החוט, תיסע. מה אתה עושה? אבל מה קרה? תבדוק, תבדוק. יש אנשים לפעמים נבלים ממשהו שהוא לא קיים בכלל, ממשהו שהוא לא קיים, גם יש. הפוך, הם בדרך נכונה ונבין משהו קיים והם חוזרים על עקבותיהם. ויש טיפש, אפילו שורה שלא הולך, ממשיך כמו מטומטם. שבוע שעבר סיפרתי להם, אני לא זוכר, לא נראה לי שסיפרתי לכם את זה פה. יש לי אחד התלמידים ביהוד, הוא מוסכניק. אז הוא מספר לי, שהגיע אליו בן אדם אחד, עם האוטו שלו, ואומר לו, תקשיב, המנוע עושה לי רעשים. תניה, מנוע עובד, שקט, לא שומעים כלום, כמו שעון. לא, תגיד, אתה רציני אין רעש. אמרו, לא, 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 בוא תעשה איתי סיבוב, אתה תשמע את זה. נוסע, נוסע, לא שומע כלום. אמרו, תשמע, אין רעש. המנוע עובד חלק, עגול. בוא איתי לרמזור. זה קורה ליד הרמזור. קורה ליד הרמזור? אם אתה מטומטם, מה, הרמזור כאילו, המנוע רואה אדום, הוא משתגע.
מה זה שור המנוע שלך? יש לך מנוע שור? טוב, בוא נראה. מגיעים לרמזור, אתה שומע את זה? הוא שומע, מה, יש רעש מהרמזור של העברים? אמר לו, תמיד שאני מגיע לפה, המנוע משתגע. אבל הוא תגיד לי, המטומטם, מה אתה רוצה מה זה מפה? זה של העברים, אתה עווה? אתם יודעים מה קרה לי? אני בכיתי. הוא מגיע לרמזור, המנוע לא עובד טוב. איפה השכל שלך? תגיד לי את זה. אין בעיה, אתה יוצר בעיה. המנוע טוב. יש כאלה מחפשים קינים כל החיים שלהם. לא, לא, מה לא טוב? מה לא טוב? זה לא טוב. תפסיק, הכל טוב סע. שלא, כשהכל טוב, אל תחפש קינים. אבל כשאתה הולך לעשות פעולה, תבדוק אותה. תראי, משהו לא בסדר. אם משהו נתקע לך בדרך, תבדוק למה נתקעתי. מה לא בסדר אצלי שהשם קורא לי עכשיו, אומר לי, בני, תעצור. משהו לא טוב אצלך. מה לא טוב? לא סתם נתנו לנו שכל. שכל טוב לכל עושיהם. ברור עולם, אומר לך, הבן שלי, נתתי לך עיניים? נתתי לך שכל? תשתמש בו. תשתמש בו. למה אתה לא משתמש בשכל שלך? פעם ראיתי מישהו חכם, אהבתי. אני אוהב לראות אנשים שיש להם ככה. אני רואה אותו, קנה אותו חדש בזמנו. אז לא היה מושבים, אור, מושבים, זה... מושבים רגילים, אתם יודעים, עם כתיפה הזאת, עם כל הזעם שזה. אז רואה אותו נוסע עם האוטו החדש שלו, עם הילדים שלו, והילדים עולים. אתם יודעים, יש לו ילדים, זה משפחה חרדית, והילדים עולים, וחרדים לא עולים לאוטו ככה, הם עולים ואוכלים. אז תגיד לי... למה אתה לא שם כיסויים לאוטו? בוא נה, אני אסביר לך משהו. תראה, אם אני אשים כיסויים, אני בחיים לא יהנה מהכיסאות, אני לא שיהנה זה הבא אחריי. למה שאני אתן לו לנות ואני יהנה מהכיסויים החדשים, תגיד לי, מהמושב החדש? אחרי זה, שאני יהנה מהם, מישהו אחר שישים כיסוי. אתה מכירים את אלה שזורקים משהו מהבית, זה נשאר חדש? הוא כל החיים עטף אותו, הוא היחידי שלא נהנה מזה. מי שיקח את זה, הוא היחידי שיהנה. ואללה, איזה צבע יש לשולחן. הוא בחיים לא ראה את הצבע שלו. מפה צבע בורדו, מפה צבע בייג', מפה צבע, מפה עם כתמים. כל הראשים שלו ראה כתמים. את השולחן בחיים הוא לא ראה. אבל למי הוא שמר את זה? ועזבו לאחרים חיליו. אהובה, בואי נה, מי זורק שולחן כזה? שם אותו, וואללה, נהנה. אתה ניסית לשמור על משהו, שגם שאתה תבין, ליהנות ממה שיש לך, נתת לאחרים ליהנות ממנו. תהנה ממה שיש לך, שתה מים מבוריך ונוזלים מתוך בעיריך. השם נתן לך, תעשה. חוכמות נשים בנתה ביתה. רבותה, אישה חכמה צריכה לדעת. אישה חכמה, יש פה נשים יקרות, מי שנמצאת פה, לא משנה אם זה אחת, ואם זה שניים, ואם זה עשר, ואם זה מאה, ואם זה מיליון, ואם זה דל שומעות דרך הלוויין, דרך הערוצים האלה. לדעת, גברת, תהיה חכמה. חמותך זרקה מילה, תדעי לך, אם את תגידי לבעלך משהו על חמותך, הוא ישנא אותך. טבע העולם. בעל לא רוצה לשמוע שמדברים על אמא שלו. אח שלי, אתה יושב פה. אשתך אמרה משהו, אתה רוצה להגיד משהו לאשתך על חמותך. אל תשכח, זו אמא שלה. זה קשר דם, היא תשנא אותך. אתה תדבר, אפילו אם לא תגיד לך, בלב שלה יש לך אצלה איקס מסוים, שהוא חס ושלום ילך ויגדל. תלמד לסתום את הפה שלך, תלמדי לסתום את הפה שלך, תבלעי רוק, ותבין, היא קצת יותר גדולה ממך, היא מבוגרת, המחשבות שלה לא מחשבותיה, איך מחשבותיה, ולא דרכך, דרכייך, דרכיה, וקבלי את זה, אין מה לעשות, יעבר, תבלעי את הצפרדיה, יאללה, תגידי לבעלך, תראה איך הוא אוהב אותך, וואלה, אמא שלך, מה זה פגע בי, אבל תדע לך, אני אוהב את האמא שלך, אישה מקסימה, אבל תשמע, לפעמים, תשמע, אנשים בוגרים, צריך לתת להם את שלהם, כך. בא לך יגיד, בוא נעשה אישה, אשת חיל, מי ימצא? וואלה, מה זה מי? זה אני. מה זה מי? לא מבין, אני עכשיו כותב עכשיו בחיי אשת חיל, אני מצאתי. אני מצאתי, מה זה מי? מה זה קושייה פה? אני? מי שרוצה, תשאיר את הטלפון, שתקשר אליך. אבל יש כאחד כזאת, פושטמה, מי ימצא? גם אני. אני מצאתי פושטמה, לא חיל. משוגעת. רבה עם גיסתה, רבה עם האם. גברת, זה לא מוסיף לך נקודות, בעלך ישנא אותך, תביני. בעלך ישנא אותך, תביני. תכניסו לראש לכם הקטן, כל אחד מאיתנו, רבותיי, אנחנו חושבים שאנחנו חכמולוגים, אני אלחם, אני זה, אני אראה להם. אתה לא מראה לאף אחד, אתה מראה לעצמך שאתה מטומטם, ואתה מראה לעצמך שאתה מפסיד את החיים שלך. תבינו מה אני מדבר, אני אומר לכם, זה מאהבה, אני מדבר מכאב. למה? למה אתה עושה את זה לעצמך? למה אתה עושה את זה לעצמך? למה?
בעלך ישנא אותך, אשתך תשנא אותך, אבא שלך ככה, וזה, תאמין לי, אם לא, ישנאו אותך, תבין את זה, ישנאו אותך. אתה לא תרבי, אתה לא מקבל נקודות זכות, רק חובה. זה שאתה משחק אותה עכשיו, אני, אתה כלום. אתה הולך ומתמעט, ומתמעט, ומתמעט בעיני השני, כי בן אדם לא יכול לקבל על ההורים שלו. דעו לכם, על כל פשעים תכסה אהבה. אם אני אוהב את ההורים שלי, כל פשע שהם יעשו אצלי, אהבה מכסה את זה. וכשאתה מדבר עליו, אתה מדבר על מישהו שאני אוהב, אני שונא אותך. נסו עכשיו, אני שואל אתכם שאלה, אתם אוהבים אותי? עכשיו תשמע מישהו שמדבר עליי, מה אתה עושה? אתה מתעצבן? למה? כי אתה אוהב אותי. לא משנה מה שהוא יסביר לך, מה שזה, כדאי, לך, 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 אל תגיד לי שלום גם. אל תגיד לי גם שלום שאתה רואה אותי ברחוב, תעבור כביש, תעשה לי טובה. לך. למה? כי אתה אוהב אותי. מישהו ידבר עכשיו על הבן שלך. אתה תקבל את זה? חכמות נשים, גברת, תהיה חכמה. הלו, בן אדם, גבר, תהיה גם אתה בן אדם. אל תדבר משתך משהו שאתה לא עושה. תעשה זה גם אתה. תכבד, תכובד, תכבדי, תכובדי. תקשיבו לזה טוב. בעלך בא הביתה. עצבני, מרות כולו. מספר לך משהו, איזה מחלוקת שקרתה לו. אם תהיה טיפשה, עוד פעם זה, יאללה, צא עליו, תראה לו מה זה. זו אישה, רבותיי, בעברית קוראים לה מטומטמת. אין לך שכל בלירה. זה מה שאת עושה? מדליקה את הבן שלך, עושה ריבים? תגידי לו, בעלי, שמה, אתה הולך לשיעורי תורה? אנחנו מאמינים בשם? בוא נזכור רק רגע ביחד, נחשוב. מה כתוב בנביא אצל דוד המלך? בספר מלכים, והשם אמר לו כלל. דוד המלך, צריכים ללמוד ממנו, לא? בוא. דע לך, מי שמעביר על מילותיו באווירים, לקוח את האהוב שאהב, לך תדע בעלי, אולי עכשיו צריך לבוא לך הוצאה לפועל, בזכות זה לא יבוא לך. רבותיי, אתם יודעים כמה אנשים, יש לכם מושג כמה אנשים, היה צריך להיות למוצא לפועל ואין להם, בגלל שהם בלמו את עצמם, אפילו הם לא יודעים, כי אין בעל נס מכיר בניסו. אתם יודעים כמה אנשים, היה לכם צריכים צרות ואין להם, בגלל שהם ידעו לבלום. אין לכם מושג מה משלמים על מילים קשות, על פגיעה. לא משנה במי זה יהיה. חמיך, חמותך, אמא, אבא, אח, אחות, איפה שלא תלך. תדע לך, אתה שם לעצמך רגליים, אם היית יודע מה אתה עושה, היית מרביץ לעצמך מכות, מרסק את עצמך מכות. ואנחנו חושבים שזה ככה. יאללה, בבאללה, נעשה מה שלא... הלו! לפני כל מילה, דע לך, יש לה מחיר קשה מאוד. תתבונן מה אתה מציא מהפה. חבל. משלמים את זה בתבין ותקילים. בוא תהיה חכם. תעצור. לפני התגלה עריב, נטוש! היי! הגמרא אומרת, היי מצוטה. מצוטה זה ריב. מחלוקת. מה זה מחלוקת? מתחלקים. זה הולך לפה, זה הולך לפה, נהיה מחלקות. אוי ואבוי! מחלוקת אותיות חלק מוות, אומר המדרש. היי מצוטה דמיה לביד קדמיה, כיוון דרווח רווח. אתם יודעים מה הפירוש? יש סכר. סכר רוצה את המים. פתאום נהיה בקע בסכר. אם זה מתחיל לצאת, זה פתאום נהיה כזה דבר. נכון? זה מתחיל בקטן, פתאום נהיה בום. כך מתחילה מחלוקת. זה מתחיל בטיפות, וזה פתאום נהיה שצף קצף, שאף אחד לא יכול לעצור את זה כבר. לפני התגלה הריב נטוש. אלו, בן אדם, תעצור לפני זה. תהיה קצת יותר רחב. תהיה בן אדם. תבין, אתה מפסיד. המפסיד הכי גדול זה אתה, זה את, זה אנחנו, בעלי המחלוקת. לא משנה מה היה, ולמה היה, ואיך היה. לדבר תמיד מותר. בכבוד. שב, דבר. שבי, דברי. תציג את העמדות שלך, תוכל להגיד לבעלך, תשמע, אני מאוד אוהבת את אמא שלך, וזה מאוד פוגע בי. אם אתה יכול בעדינות כמובן, אני מזהירה אותך שלא תפגע באמא שלך. בעלך יראה אותך שאת חסה על כבוד אמו, הוא ינשק לך את הראש. הוא יגיד, בואי נה, זה מלאך. אני מבקש ממך, תיכנס באמא שלך, באם אמא שלה, ואם לא, אני אכנס באמא אמא שלה. ואם אני אכנס, אתה לא מכיר אותי. את יראה אותי ככה. לא יראה אותך ככה. תכף אני לא יראה אותך בכלל. הוא ישנא אותך. הוא ישנא אותך, תביני, זה לא נותן לך נקודות זכות. כאלה שחושבים שמתבטאים בשפות של איזה עבריינות, זה עושה מהם ביג דיל, איזה מישהו גדול, איזה סופרמן, זה עושה ממך אפס מן, כלומניק, אפס, סנוי, מתואב, לא רוצים להסתכל עליך. ואם מישהו כן מסתכל עליך, זה בגלל שהוא מפחד ממך. בתוך הלב שלו הוא שונא אותך, בתוך הלב הוא אומר, מתי ימות ואבד שמו. רבותיי, דברים ברורים. הגמרא אומרת, דע לך, מי? הגמרא אומרת, מן דיאיר? מה בסוטה? מן דיאיר, אפילו האנשי ביתה לא מקבל. תקשיבו טוב, מי שכאבתן, ומתנהג בהתנשאות, מתנהג בעצבים, מתנהג איך זה נקרא, רודנות. אומרת הגמרא, גם אנשי ביתו שונאים אותו. הם מייחלים למותו. אתם מבינים מה שמדבר? אז מה אתה עושה? סוף מעשה במחשבה תחילה, הלו, מה אתה רוצה מהחיים שלך? להיות אהוב? להיות
נחשק, שאנשים יחפשו את קרבתך, או שאנשים יחפשו לברוח ממך, ממך, מאיתנו. יש הורים חושבים שאם אני אתנהג עם הילדים שלי בגסות, ברוע, בעצבים, בכעס, מה, אני אוהב אותו? לא, אתה אוהב אותו, אז דבר באהבה. אל תבלבל לי את המוח. אין דבר כזה, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני מת עליך ואני היום יארוג אותך. אתה תמות לפניי. מה עשית? זה אהבה? מה זה השטיות האלה? אתה אוהב אותו? בדרך של אהבה. אין דרך אחרת, אחים יקרים. אתה אוהב אותו? דרכי נועם. אהבה. חיבוק. מילה טובה. פרגון. גלידה. שוקולד. תשחד אותו. שחד אותה. שחדי את בעלך. תלמד, תלמדי, גברת, הכלי זין של האישה, הגמרא אומרת, אישה כלי זינה עליה. הנשק של אישה היא לא צריכה נשק, אומרת הגמרא, החיוך שלה, היא כובשת את השני. נשים חושבות שהכוח שלי אני אהיה גבר. אני אראה לו, מה הוא חושב שאני אישה? מה את רוצה שהוא יחשוב שאת גבר, בר מנן? מה הוא חושב שאת במצד הגאווה? מה את רוצה שהוא יחשוב? מה הוא חושב אותי כזאת קטנה? למה את גדולה? מה את גוג'ילה? תגידי, בעלך יגיד לך, וואלה, את ממש כמו בעלה, ברוך השם. אתה רוצה שיגיד שאת גדולה? לא, כולם היום, כולם רוצות להיות מניאטוריות ומסכנות מקבלות היום בר מינן מלא, השם יצילנו, זה אחד מחלת הדור, מחלת הדור, בנות לא אוכלות כדי להיות רזות. אתם יודעים כמה כאלה שיש חולות במחלה הנוראה הזאת שנקראת אנורקסיה? אתם יודעים שמתים מזה? טירוף, טירוף, נתפסים בטירוף. מה את רוצה? שבעלך יגיד שאת שמנה? אחד הכללות הכי מפחידות לאישה, אז תגיד לה שאת שמנה. זה הכי קטלני מספינה. מה אתה רוצה? שיגיד לה שאת שמנה? שאת גדולה? אחד בא לאחת שמנה, אומר לה, וואלה, את גדולה מהחיים. בטח גדולה מהחיים. רק במתים אולי יש כאלה דברים. מה זה הגודל הזה? היה פעם מישהו, הלך, איזו אישה אחת, באה לרב, אומר לו, כבוד הרב, תביא לי בחור צדיק, ירא שמיים. שיהיה כמו ספר תורה. אמר לה, הרב, אני אביא לך. וואלה, בא על השידוך, רואה אחד, בר מנן, זה 300 קילו. לצדדים, לרוחב, לאורך, כל הכיוונים, 300 אמה אורכה, 400 רוחבה, בואי נה, מה זה, זה, זה סירה, זה לא בעל. הביאו לה יחטה, נושאת מצוסים. מסכנה יושבת, היא רואה מול ההר, לא רואה את הנוף, לא רואה כלום. שמו רוגיות על השולחן, אכל שיעור ברכת המזון, ואחרי זה שואל אותה, יש בזה שיעור? מה שיעור? יש בזה בית ספר, אכלת, גם את המפה אכל. שיעור, אכלת הכל. לא, זה הדבר הזה, זה מגריסה. היא מתקשרת לרב, אומר לו, כבוד הרב, ביקשתי ממך בחור שתביא לי שיש ספר תורה, הבאת לי את כל ההיכל. אף אחד לא רוצה להיות שם, תאמינו לי, אף אחד לא רוצה להיות שם. אף אחד לא רוצה להיות בנקודות הללו שאני מדבר עליהן. אישה, תביני. את רוצה להיות גדולה באמת? תלמדי לכבד. שאת תחייכי לבעל שלך, ותדעי לגשת אליו נכון, תרוויח את החיים שלך. גבר, אל תחשוב שבגלל שאתה גבר, אתה יכול לעשות מהומות בבית. לבוא הביתה ולהתנהג כמו גסטאפו. הלו, ישנאו אותך, תקשיב לי, אתה רוצה שיאהבו אותך? ואל תחשוב שזה נגמר היום. היום אתה צעיר, ג'נטלמן, עושה דאוויני. אל תשכח שאתה מתבגר. יום אחד ישאירו אותך לבד בבית, וגם בוטנים לא יזרקו לך מהחלון. אתה הבנת מה אני מדבר איתך? ישנאו אותך. אתם יודעים כמה כאלה יש? ערירים ששונאים אותם, כי הם ממורמרים כל הזמן, יש להם טענות על כולם. למה פתחת את החלון? למה נגעת במשגל? למה יש לך את הווילון? הנכדים באים? מה שמו זה? מי צריך להיות איתו? זה מכה זה. זוז, אל תזוז. אל תכנס שם לחדר. נגעת בחלון? שטוף ידיים. תעשה זה. וואו, בר מנן, זה גסטאפו, איפה הגעתי? זה אנשים שאף אחד לא רוצה להיות לידם. לא רוצים להיות לידם, רבותיי, מאיפה הם קנו את המידות האלה, אתם חושבים? זה לא בא לו מהיום. הוא גדל עם זה. הוא לא למד מוסר, הוא לא עשה עם עצמו כלום. נשאר טמבל, היה טמבל, וישאר טמבל כל החיים. לא יצא לו כלום, חבל על הזמן. לכן החיים יקרים, מה שאני אומר זה, אני אומר לכם, הדברים שאמרתי היום, זה אפילו לא על קצה המזלג. השעון בוגד בי, אני אומר לכם את האמת. אני רוצה לדבר, השעון בוגד בי. אני לא מצליח לפתוח אפילו, אני מסתכל, שעון אומר, בוא נראה, עוד לא התחלתי לדבר. אני אומר לכם את האמת, עוד לא התחלתי. אבל מה שאני אומר לכם, רבותיי, לפחות את מה שאמרנו, קחו אתכם הביתה. כל אחד יבין, יש לנו הרבה מה להפסיד, יש לנו הרבה מה להרוויח. קח את זה לתשומת לבך, אל תהיה פיקח, תהיה חכם.
מזו חכם? הרואין את אדונת, בורא עולם יעזרנו לדבר כמות שמו, נזכה באמת להתחזק בתורה ויראת שמיים טהורה, ללכת בדרכי אבותינו הקדושים, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.